מאוד עם זה, וכל הזמן משפרים גם את תהליך העבודה שלנו מול אותם סטודנטים. אולי רמי תכף יסביר לכם קצת יותר לעומק איך בעצם פיתחנו את הדשבורדים האלה, ומה המשמעות של כל כלי שבעצם הצגנו. אחרי צהריים טובים, כל מי שנשאר ועוד צורד. אני רמי, אני מנהל את מרכז לדאטה, מנהל ארגונית באוניברסיטת הפתוחה. בעצם ב-12-13 שנה האחרונות אני עושה דבר אחד, מתעסק בדאטה. עושה את זה, זה רק את זה. לפני משהו כמו כמעט עשור, הטוויסט באוניברסיטה הפתוחה. האוניברסיטה פתאום החליטה שמספיק, די מספיק, אנחנו כבר לא מקבלים החלטות על בסיס אינסטינקטים, תחושות בטן. אנחנו רוצים לקבל החלטות על בסיס נתונים. וזה בעצם היה הרגע שהאוניברסיטה התחילה במסע שלה, מסע הדאטה, לעבר אוניברסיטה שהיא בעצם דאטה דריבן. אז לפני 9 שנים בערך הקמנו את מערכת מעיין, מעיין זה המשתרות של מידע עסקי וידע ניהולי, ואני רוצה לספר לכם על המערכת הזאת, ואז נתקדם. בעצם אפשר לראות שהמערכת הזאת היא מערכת שמקבלת בתוכה מאות מאגרי מידע. אני שמתי פה ממש זרת ממה שהיא מקבלת. כל מאגרי המידע הרלוונטיים שקשורים בפעילות האוניברסיטה נמשכים מתוך המערכות התפעוליות, מגיעים בסוף לדאטה ווירהאוס. יש תהליך מאוד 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 חכם שקורה כל לילה. אנחנו מושכים את כל הנתונים מכל המערכות שלנו. תהליך שאנחנו קוראים תהליך ETL, ובעצם התהליך הזה יודע לבנות את האמת הארגונית בתוך מחסן הנתונים. שם בעצם אנחנו עושים את החישובים העסקיים, שם אנחנו מגדירים מי הוא סטודנט ומי הוא נושר, ושם אנחנו מגדירים את ההגדרות שלנו, של הקורסים השונים. כל החוכמה העסקית קורית כל לילה, ותוך כדי כמובן אנחנו נתקלים בדאטה שהוא קורפטד ואנחנו צריכים לתקן, ותהליך מאוד מאוד מורכב. בוא נגיד שכל מערכת הדאטה שלנו זה בעצם זה, לא רואים אותה. ה-20% עבודה זה כל הדשבורדים והמודלים שאנחנו מפתחים, אבל באמת באמת העבודה השחורה הזאת זה רוב העבודה שלנו. אז בעצם איך התחלנו? טוב, אתם רוצים לראות סרט על זה? יש לי סרט של 50 שניות. מידע. מידע. בכל מקום היום יש לנו כל כך הרבה מידע. גם אצלנו כאן באוניברסיטה הפתוחה. ומה עושים עם המידע? מחפשים, בודקים, מנתחים, מסיקים מסקנות, ובעיקר מבזבזים זמן. דמיינו לכם מכונה שיודעת לעזור לכם, ונותנת פתרון קל יותר, מהיר יותר, ויזואלי יותר. מעיין. מערכת ה-BI של האוניברסיטה נותנת מענה בתחומי תוכן שונים ומגוונים. הרשמות, ציונים, תקציב, רכש ועוד. במערכת מעיין תוכלו לקבל נתונים עכשוויים, לזהות מגמות, להציג דפוסים ולאתר נתונים חריגים, והכל בצורה ויזואלית, ידידותית וברורה, ובסביבה אמינה ומאובטחת. כך תוכלו לקבל החלטות טובות יותר, החלטות מבוססות נתונים. מעיין. הופכים מידע לידע. אז זה סרטון שהיה לא צפוי, אבל בעצם רציתי להגיד איך התחלנו. התחלנו ממש בקטן. בעצם, הרבה אנשים שואלים אותי מה הטיפ שלך, איך להתחיל. אז תמיד אני אומר, תתחילו בצעד קטן, תחשבו רחוק. אז אנחנו התחלנו בעולמות קטנים יחסית, של הרשמות, מתעניינים, מועמדויות, קצת פיתוח אקדמי, כוח אדם, סגל, מינויים אקדמיים, תקציבים, ארגון בחינות, זה חלק מאוד מאוד קטן. אבל אתם יכולים לראות את המבנה הזה, זה לא סתם סידר ככה. הארגונים הקטנים זה בעצם נישות קטנות, ובאמצע יש את העולמות שהם, אני קורא להם העולמות בליבת העיסוק של האוניברסיטה, כן? זה הרשמות, הוראה ולימודים, סטודנטים, ובסוף, hopefully, שיסיימו כבוגרים באוניברסיטה שלנו. אז אנחנו פשוט תמנון שמקבל מידע ממאות מקורות מידע, יוצרים עולמות תוכן, ובעצם מה שעשינו בשנה האחרונה, יצרנו את עולם הסטודנטים. עכשיו, מה מיוחד בעולם הסטודנטים? הוא מנצל בעצם,
בעצם מנצל את זה שאנחנו כבר נמצאים בכל מיני עולמות תוכן, והחיבור של מקורות מידע A ו-B הוא נותן בעצם סכום ששלם מסך חלקה, זאת אומרת, אחד ועוד אחד משווה שלוש. ולמה אני אומר את זה? סטודנטים שנרשמו לקורסים ולא נכנסו לאתר הקורס, אתר הקורס, דאטה סורס אחד, הם לא נכנסו לשידורים החיים, נכון, איזשהו שמה, דאטה סורס שני, הם לא צפו בהקלטות, דאטה סורס שלישי, הם לא הגישו מטלות, שזה מנוהל בסיילוז אחר לגמרי, אבל החיבור הזה, אנחנו יכולים להגיד כבר בשלב הזה, שהסטודנט הולך לנשור, ואנחנו יכולים להגיד את זה עוד בשלב מאוד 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 מתקדם. אנחנו יודעים גם לחשב לכל סטודנט רמת האינגייג'מנט שלו בלימודים. אני אגיד לכם עוד משהו שזה סוג של אנאונסמנט שאנחנו אמורים להשלים בשבוע הבא, אבל אנחנו הולכים לבנות לכל סטודנט סוג של מודל רמזור ביחד עם שרון. זאת אומרת, אני יכול להגיד סטודנט ירוק, אני צופה שהוא יסיים את התואר פה, סטודנט אדום צריך לטפל דחוף, או סטודנט שהוא כתום, שזה אומר שאנחנו צריכים לשים לב ולראות שהוא באמת מסיים את התואר והכל מבוסס על כלים של machine learning פה בתקופת הלמידה. אתה תוכל להציג את זה? סליחה? מה תקופת הלמידה כאילו? אז בוא נשאיר שאלות, וכי אני יש לי רצף עוד קשב קשות מאוד. טוב, אז בעצם החיבור הזה, כן, זה הקסם שהמערכת שלנו יודעת לעשות, וזה באמת השלם שגדול מסך חלקה. אז בעצם, אני יכול להציג בפניכם את מוצרי הדאטה ששורים לסטודנטים. והמוצרים האלה, שהם פה שלושה, הם בעצם מוצרים שבזכותם אנחנו יכולים לגרום לזה שהאוניברסיטה תראה את הסטודנטים שלה, גם אם הם לא רואים אותם פיזית, כי אנחנו אוניברסיטה הכי גדולה בישראל, 53,000 סטודנטים, הם נמצאים בכל הארץ וגם בחו"ל. אנחנו לא יכולים לפתוח את החלון ולראות בפקולטה אם נמצאים או לא פה, לפתוח את החלון כמו בבית ספר ולראות את התלמידים, אנחנו לא רואים אותם, פשוט ברעננה אין לנו סטודנטים, אנחנו לא רואים. ולכן התלות שלנו באמצעים ממוחשבים, מערכות מידע, דאטה, הוא סופר סופר קריטי. בעצם המוצר הראשון הוא נקרא My Student. בעצם זה מוצר דאטה שמיועד למחלקות, לפקולטות, למחלקות אקדמיות, לסגל בכיר, לראשי מחלקות, שהתפקיד של המוצר הזה הוא בעצם להראות לו את הסטודנטים שלו. כמה סטודנטים עכשיו פעילים? במה הם פעילים? כמה, הם לא באים לקמפוסים, אבל הם צריכים לכתוב עבודה כלשהי, עבודה תזה, סמינר, עבודה אקדמית. אלה סטודנטים שעד עכשיו אני לא רוצה לספר אותם, כי לא היו הרשמות, אבל הם נרשמו כבר לפני שנתיים, כי יושבים כותבים עבודה, אבל חברים, הם סטודנטים. הבאנו אותם, במה הם כותבים, אם יש כאלה שנמצאים באיזה כישלון או בנעילה, אנחנו יכולים לראות אותם ולטפל בהם. כמה בוגרים יש בפקולטה שלי, כן? כמה לא פעילים? מה זה אומר שהם לא פעילים? זה אומר שסמסטר קודם או שנה קודמת הם היו פעילים, והשנה הם פשוט לא פעילים. עד לפני שאנחנו נכנסנו לפרויקט הזה, שרון ואני, האוניברסיטה אמרה שסטודנט של שלושה סמסטרים גדולים לא מופיע, הוא סטודנט מושר. אבל אחרי שלושה סמסטרים התינוק כבר אין מה לעשות, אי אפשר להציל. ולכן אמרנו שאנחנו נבדוק את זה ממש בסמסטר העוקב, ונתריע על זה. ואז אפשר לראות פה כמה נקודות זכות הוא צבר כשלא פעיל. אם זה אפס, אז כנראה הוא בא, עשה קורס, ראה שזה לא מסתדר לו. אבל יש פה, תראו, יש פה מישהו עם 72 נקודות, יש פה 670, המספרים הם פייק, כן? 670, 680 סטודנטים שעשו מעל 72 נקודות זכות, והם לא פעילים. אז אולי כדאי לצלצל להם ולראות מה קורה. אז בגדול יש פה תמונה מאוד גדולה, יש פה רגולציה, מי שפה באוניברסיטאות יודע, יש רגולציה שתיכנס מאוד קשה ללימודי אנגלית. סטודנטים שלא הגיעו לרמה מסוימת של אנגלית, אם מבחינת מבחן מיון, או אם מבחינת רמה מסוימת של נקודות, הם ילכו ויחסנו. הם לא יכולים להירשם. זה עוד משהו שאנחנו בודקים, אנחנו רואים כמה סטודנטים פעילים עם סכנה ונעילה לפי הרגולציה,
יש פה גם KPI של התמדה, ששרון והצוות שלה, כיוון ששרון מתעסקת בנושא של התמדה והם חיים את החומר הזה, הם יודעים את תורת ההפעלה, והשיתוף פעולה הזה הוא ממש חשוב, כי אז יצרנו בעצם את ה-KPI האלה. כמה סטודנטים לא נכנסו לאתר, זה סטודנטים שהם פשוט, מי שהולך לאתר בשלב מסוים בסמסטר, יש פה איזה בעיה. לא הגישו מטלות, לא השתתפו, נכשלו בקורסים, לא נרשמו לסמסטר עתידי, לא עומדים בתנאי אנגלית, אפשר לראות אותם, ללחוץ, לקבל רשימה של סטודנטים, להעביר את זה לטיפול פרו-אקטיבי ולמנוע נשירה. זאת אומרת, המערכת הזאת היא מתחברת למערכות טיפוליות אחרות שמשם ממשיכות את הטיפול. מוצר נוסף הוא בעצם מוצר שנקרא Ask Data. בעצם המוצר הזה זה מוצר שאתם יכולים לשאול אותו את כל שאלה שתרצו, שקשורה לסטודנטים באוניברסיטה, מכל מאות מאגרי המידע שיש לנו, מאות מאגרי המידע, ולקבל תשובה. שני קליקים, שאלו כל שאלה, ואתם דוגמה לשאלה, כן? כמה סטודנטים שיש לנו היום עשו X נקודות זכות, צברו Z הצלחות, הם גרים בפריפריה, רמת האנגלית שלהם מתקדמים ב', והם גם ערבים. בסדר? כמה קליקים, טק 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 טק, יש פה, זה ממש ממש קצר מהמסך, מקבלים תשובה עם אוכלוסייה, אפשר לפנות אליהם, להעביר לטיפול פרואקטיבי ולטפל. למשל, אני עכשיו ראש, אני יושב כמנהל מחלקה אקדמית, ואני רוצה לראות את כל הסטודנטים שלי, שיש להם איקס נקודות זכות, הם ממש לקראת סיום התואר, הם לא נרשמו, עשו קורס יישומי בתעשייה, יש לנו קורסי התמחות כאלה, ויש לנו כמה, עד 20 נקודות זכות לסיום התואר, אני רוצה לצלצל להם ולראות מה קורה איתם, או ולעודד אותם לסיים את התואר, או כאלה שהם ברמת אינגייג'מנט מאוד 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 נמוכה, אני יכול לאתר אותם פה, לקבל רשימה ולהתחיל טיפול פרואקטיבי. ובכל אחד מהמוצרים האלה אפשר גם להגיע לסטודנט הפרטני, לקבל עליו את כל המידע ממאות מאגרי המידע שיש לנו, ובאמת יש לנו הרבה, אפשר לראות מה הוא לומד, את כמות ההתקדמות שלו, הקצב ההתקדמות שלו, הרצף של הלימודים שלו, כל מיני אישורים, גם אקדמיים שהוא קיבל, גם מנהלתיים שהוא קיבל, יש פה המון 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 תורה ששרון הנחילה פה בכל מה שאתם רואים. ואלו שלושת המוצרים שאנחנו נותנים בשלב הזה. שרון? טוב, אז רק ככה לסכם, כי אני קצרים בזמן. אז מה שראיתם זה בעצם בנינו, יש פה איזה משולש, שימוש קדוש, כן, שאחד החלקים שלו חסר. בנינו איזשהו מסכים, יחד עם צוות ה-BI כמובן, ואנחנו, אבל פנינו למחלקות האקדמיות וביקשנו מהם שהם יגידו מה הם רוצים לראות, כדי שהם יוכלו לתעדף את הפעילויות שלהם, שהם יוכלו לראות מסות של סטודנטים, והיום הם יודעים מי הסטודנטים שלהם, מה הם לומדים, מתי הם עושים הפסקה, מתי יש כשלים בלקיחת רצף הקורסים, מתי יש כשלים של קורס מסוים שכולם נכשלים בו, מתי הסיפור בכלל לא שייך למחלקה ללימוד אנגלית או קורס חיצוני של המחלקה. ובעצם ברגע שיש את התמונה גם למחלקות וגם לארגון, כל קבלת ההחלטות היא בעצם מוטת נתונים, מבוססת נתונים, לא אינטואיטיבית. אנחנו יכולים באמת לתעדף משימות ופעילויות על מי שיכול לסיים תואר ואנחנו רוצים לעזור לו. השלב הבא, כמו שרם ציין, זה גם לתת כלים לסטודנטים עצמם, כלים חכמים שהם יוכלו לנהל את החיים האקדמיים שלהם. תודה רבה. אז אנחנו רוצים לעבור עכשיו לצד של הסגל ההוראה או האנליטיקות בתוך מודל או בתוך הסרטר האופן, בתוך אתר הקורסים. ומי שיציג את זה זה אמיר. אני לא מציג את זה. לא, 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 רגע. מה אתה שתציג? לא היום. בסדר, אחרי זה נראה קצת את הדשבורדים, אז ירד את זה. אוקיי, אז אנחנו נותן אמיר וינר הציג את עצמו, ידבר על קצת השראה מהעולם ומדומות בנושא של הנדלם. אז אנחנו התחלנו ב-2019, אנחנו היינו ב... הייתה לנו... ב-2019 עשינו תהליך מאוד מקיף, הסתכלנו בעולם לראות גם חברות שהן out of the box, כמו טבלו שאתם ראיתם לפני רגע, שזה התשתית של
של מעיין ומערכות שהן גנריות, אבל גם אוניברסיטאות שפיתחו בעצמן מערכות, ובני שאחריי יראה לכם קצת שיקולים למה אנחנו החלטנו שכדאי לנו לפתח את הדברים אין-האוס, ואת השיקולים העיצוביים ובכלל של חוויית משתמש, גם עבור הסגל הוראה וגם עבור הסטודנטים שהנחו אותנו. אני היום, שלוש שנים אחרי, ניצלתי את ההזדמנות הזאת כדי להסתכל שוב בעולם ולראות מה חדש מאז שעשינו את הבדיקה פעם שעברה. אז זה מה שאני אשתף אתכם היום. בעיקרון, כשאוספים את כל הדוגמאות שקורות היום בעולם, אז זה התחיל מאוד בקטן, אבל היום אפשר להסתכל על זה בצורה ממבט על, שזה יש לנו את המהפכה הטייסית הרביעית, שיש לה הרבה מאוד מופעים טכנולוגיים שמאפשרים כל מיני יכולות חדשות שלא היו אפשריות בעבר. והשוק של ההשכלה הגבוהה אחד האחרונים לאמץ את הטכנולוגיות האלה, וגם האימוץ הזה הוא בצורה מאוד זהירה בהשוואה לכל הסקטורים האחרים. אם תסתכלו, עולמות של, בטח העולמות הארגוניים מאוד השתכללו מאז, עולמות הייצור מאוד השתכללו מאז, אפילו אזורים שהם גבולים כאלה כמו רפואה, אבל ההשכלה הגבוהה היא כמו איזה מבצר שעוד עומד, ויכול להיות שלטובה, זה לפחות מה שאני אנסה להראות את הדילמה הזאת של עד כמה אנחנו צריכים לרוץ ולאמץ טכנולוגיות ועד כמה כדאי להיזהר. אז זאת תמונה ממש בהיי לבל של... זאת תמונה ממש בהיי לבל של הטכנולוגיות המרכזיות, ואני אעבור תוך כדי ההצגה של הטכנולוגיות ונראה איך מיישמים את זה היום בתחום של אנליטיקות למידה, בהקשר אם רמי דיבר יותר ברמת על, על סטודנט במהלך חייו באוניברסיטה, אנחנו ננסה לעשות טיפה drill down ונראה מה קורה באתרי הקורסים ובמהלך הלמידה עצמה בקורסים, כי אנליטיקות למידה, המוקד שלהם זה בלמידה, זה המטרה שלהם. אז האמת שאנליטיקות למידה התחילה כהשראה מעולם של Internet of Things. הבחור שהתחיל את זה נקרא אריק דובל, הוא לפחות היה אחד הראשונים, ובמאמר שנקרא Attention Please Learning Analytics for Visualization and Recommendation, הוא לקח השראה משני דשבורדים שהוא עבד איתם, אחד זה דשבורד של ריצה, והשני זה דשבורד של רשתות חברתיות, והוא אמר איך אני יכול לקחת את זה לעולם של ההשכלה הגבוהה שאני נמצא בו, ובאמת מה שהוביל אותו אז זה השעון החכם שהיה לו ששידר נתונים. אז הוא אמר, אוקיי, בוא נראה עכשיו איך זה התחיל. אנחנו עכשיו כמה שנים אחרי זה, ויש לנו הרבה יותר כלים, והרבה מאוד ניסויים היום נעשים ברמת המחקר, עוד לפני שמבשילים, יום אחד יהיו לנו אולי קסדות שנלבש על הראש, בטח ב-VR, יש לנו כבר שעונים, יש לנו מדדים שונים, ואנחנו יכולים להשתמש בטכנולוגיות האלה כדי ללמוד. אחת הדוגמאות הקיצוניות, שהיא ממש הולכת ולוקחת טכנולוגיה ומנסה לראות מה אפשר לעשות עם זה בלמידה, זה הטכנולוגיה של הגלי מוח. אני מראה בכוונה קיצוניות כדי לראות לאן אפשר להגיע בגישה הזאת, שהיא מאוד טכנית, היא אומרת, יש טכנולוגיה, בוא נראה איך אנחנו מיישמים אותה. אני מבקש לכבד את כל המתיישבים פה, מחרישים שוקולדים בזמן. אז ככה נראה את הקסדה, ומשתמשים בזה היום לכל מיני יישומים, בסין בעיקר, כדי לראות איך סטודנטים מגיבים לחומר הלימוד. הפרויקט הזה נעצר, אז תחשבו שאם בסין זה נעצר, ושם זה אזור שמרשה הכל, אז יש אזורים שאנחנו לא צריכים להיות בהם בעולם של אנליטיקות למידה. כלומר, לא כל טכנולוגיה חדשה שנכנסת, כדאי ישר לשים אותה עם סטודנטים וישר לראות איך היא משפיעה עליהם. אבל יש עוד כיוונים שהם כן הצליחו, אז למשל, בואו ניקח Smart Sensors ו-Location Detection, אז באוניברסיטה אחרת אנחנו רואים גם זיהוי שהוא בתוך כיתה, מערכת אוטומטית שמתחברת למצלמת הוובקאם, ומאפשרת לדעת מי הגיע לכיתה למפגשים חיים. יש גם מערכות כאלה שהן מתעסקות במי הגיע לקמפוס, אז זה פשוט, תדמיינו לכם רזולוציה יותר רחבה של מצלמות שמסתכלות בתוך הכניסה לאוניברסיטה. אנחנו היום פוסט קורונה וזה מאוד מעניין את אוניברסיטאות השונות בעולם, כמה סטודנטים מגיעים פיזית לקמפוס. האם אנחנו עדיין צריכים את הקמפוסים, לטובת מה, איזה קורסים כן מגיעים, איזה פחות, כלומר הנושא של
המיקום הוא נהיה מאוד חשוב היום בפוסט קורונה, האוניברסיטאות בכל העולם מתמודדות עם סטודנטים שלא רוצים לחזור לאוניברסיטה. ומה עושים עם הסיטואציה הזאת? כיוון נוסף שהוא הכיוון הכי נפוץ, ואתם ראיתם אותו גם בדוגמה של רמי וגם אצלנו אתם עוד מתירו, שזה שילוב כזה של Cloud Computing, מערכות שנדרש לעלות אליהן את הנתונים, והן מאפשרות לעשות כל מיני עיבודים והצגות. לרוב, מה שמאפיין את המערכות האלה, שהן חיות מחוץ לסביבת הלמידה. כלומר, יש לסגל ההוראה מערכת שבה הוא מלמד, ומערכת נפרדת של ניתוח וחשיבה. אצלנו בפתרון שעוד מעט לבני יראה לכם, אנחנו ניסינו לחבר את זה, כדי שהאנליטיקות יהיו חלק מהמערכת התפעולית. אחת המסקנות שלנו ממה שאני אראה לכם עכשיו, זה שככל שהמרחק גדל בין הסביבה שבה אנשים חיים ביום יום, לבין סביבה שבה הם עושים את הניתוחים שלהם, בטח סגל ההוראה שהוא לא בא להיות דאטה סיינטיסט, הוא בא ללמד, ואם לא משפרים לו את ההוראה בצורה שהוא לא מרגיש שהוא רואה דאטה, אז מאוד קשה לו לאמץ כאלה טכנולוגיות, וזה לא עניין של הדרכה, ועוד מעט גם מיכל תספר לכם על האתגרים שכבר זה ככה, ועדיין קשה להטמיע, אבל בטח כשזו סביבה נפרדת, אתה צריך לחשוב מתי אתה הולך אליה ומה אתה רואה שם, זה אתגר גדול. אבל בואו נראה כמה דוגמאות מהעולם. אז לפני זה, כל מערכת כזאת כשאתם ניגשים אליה, הדברים הראשונים זה מי הם הלקוחות, ואתם ראיתם עכשיו במצגת של רמי את הלקוחות של ההנהלה הבכירה, ראשי מחלקות וצוותי ייעוץ אקדמיים. שלוש הקטגוריות האלה עובדות עם מערכת מעיין, והיא אמונה על מתן מענה לאוכלוסיות האלה, ולכן גם הדשבורדים הוצבו בשיתוף איתם כמובן ולטובתם, ומציגים מידע רלוונטי לקבלת החלטות עבורם. אנחנו נסתכל על סביבה ארגונית, על סביבה של סביבת הלמידה עצמה, ובדרך כלל בסביבת הלמידה יש את הנתונים האלה, אלה מדדים שבדרך כלל קל לחלץ אותם. אחרי זה אנחנו מסתכלים ומגדירים לעצמנו מטרות ארגוניות, ולרוב רוב הארגונים מתכנסים למטרות האלה, זה כבר די best practice היום, לא צריך להמציא את הגלגל מחדש, כלומר אלה המדדים המוכרים, אלה המטרות הארגוניות ואלה רוב הפעולות שאפשר לעשות. יש גם פעולות של נאג'ינג היום שמאוד פופולריות, חלקן נעשות אוטומטיות וחלקן נעשות בצורה של בצורה ידנית שבן אדם, בן אדם אמיתי יוצר קשר. הנה דוגמה לדשבורד של חברת למבדה, שוב זאת חברה שמאפשרת ל-LMS לייצר חיבור, הנתונים זורמים לתוך סביבת לתוך הסביבה הזאת ומאפשרת לייצר דשבורדים בקלות. סביבה נוספת זה דופן, אז אתם תראו שזה מאוד דומה, אנחנו רואים סקשן מאסטרי, עד כמה סטודנטים התקדמו בתחום התוכן, עד כמה הם שולטים במשימות השונות, בקוויזים שהם קיבלו ובמבחנים, ואני כמעט תמיד יכול לרדת לרמת הסטודנט הבודד ולעשות חיתוכים שונים לפי מי נמצא עדיין בתהליך, מי סטרגלינג, ולעשות כל מיני מיונים כאלה. המערכות האלה הן גנריות, הן מגיעות עם כל מה שהצגתי קודם, עם כל הידע הזה, זה בעצם איזשהו מערך גנרי לרוב האוניברסיטאות, אחרי אפיון של מה שקורה בשוק, זה לא איזה משהו מיוחד. חברה נוספת זה אינטליבורד, שהיא ממש יש, עובדת עם מודל מאוד טוב, ויש לה פה, כמו שאתם רואים, אולי קשה לראות, אבל תיכנסו אחר כך, דשבורדים, out of the box וריפורטס, דוחות, כמו שראיתם קודם, אבל שממוקדים בלמידה עצמה, ואתם יכולים לקחת ולעשות mix and match. ושוב, הדבר הזה מתממשק כפלאג-אין למודל ויודע לקבל את כל המדדים שראיתם קודם ולעשות עבודה מאוד קלה של ייצור דשבורד, out of the box. אגב, אנחנו כאוניברסיטה יש לנו הרבה מאוד שונויות, כי אחרת ההמלצה היא תמיד לקחת economies of scale, כלומר לקחת תוכנת מדף ולעשות להתאמות לצרכים שלכם ולא להתחיל להמציא את הגלגל מחדש. שוב, הדוגמה שלנו היא לא ייצוגית, כמעט בכל הקשרים כשאנחנו באים להציג את מה שאנחנו עושים, יש לנו המון שוניות שמאפיינים את האוניברסיטה הפתוחה, אבל אלה כלים שנמצאים בחוץ וקל לעבוד איתם. יש גם שתי חברות אמריקאיות שזה קנבס והשנייה היא בלקבורד, ושתיהן גם באות עם סט של אנליטיקות למידה, אז אתם רואים פה זה די דומה וחוזר על עצמו, אלה המדדים המרכזיים, page views, participation, assignments ואיזשהו ציון כולל לכל סטודנט. כשמסתכלים ברמת על אוניברסיטאית, וזה אני רק נתתי שתי דוגמאות, כי זה רוב העבודה שאנחנו פחות מתמקדים בה, אבל אוניברסיטאות נכנסים
מדדים שהם, בטח בארצות הברית, מדדים שמעניינים את האוניברסיטה מבחינת inclusion, אז הם מסתכלים male מול female, unrepresentative, אוכלוסיות שהן תת ייצוגיות, first generation, כלומר, דור ראשון של הוראה באוניברסיטה, ורזידנט ונון-רזידנט, והדברים האלה בעצם משקפים דברים שאנחנו יודעים אותם, אבל אנחנו רוצים לעשות מעקב לשם פעולות אינטרוונשן מסוימות ולראות האם זה הועיל או לא. וגם כדי לדעת האם המצב משתפר לאורך זמן או לא, להסתכל על מדדים דמוגרפיים, או דוגמה למדדים דמוגרפיים בצורה קצת שונה. אז העניין הזה של underrepresented minorities הוא מאוד חשוב שם, אבל גם בישראל אנחנו רואים הרבה מאוד עניין בתחום הזה. הקטגוריה הבאה שרמי ושרון קצת נגעו בה, נקשרת לניבוי. עכשיו, ניבוי זה אזור מאוד מאוד רגיש בהשכלה הגבוהה. אני עשיתי חיפוש מאוד מקיף עכשיו לראות מי לא רק עושה, אלא גם מציג. ואני בטוח שעושים הרבה יותר, אבל מציגים מעט מאוד. הנושא של ניבוי הוא רגיש, ואנחנו בתוך הקורסים לא נכנסים לשם, למרות שיש לנו, עשינו פיילוטים, עשינו הרבה פיילוטים שהם מראים תוצאות מאוד טובות. כלומר, אפשר להגיע לאחוזי דיוק של סטודנט שהוא אינטוש. יש פה כמה שיקולים מעניינים שכדאי לכם לשים לב אליהם. אחד, אנחנו לא מכניסים נתונים דמוגרפיים לסביבת הלמידה. כלומר, המרצה לא יודע מה המצב הסוציו-אקונומי של הסטודנט, מה המיקוד שלו, שזה נתון מאוד מעניין, כמה הוא למד לפני שהוא הגיע, כמו הוא מתחיל טבולה ראסה את הקורס. הוא נמדד בהשוואה לסטודנטים אחרים שלמדו את אותו קורס בשנים קודמות. כלומר, זה המדד היחיד. וגם עם הנתונים האלה שהם, אנחנו קוראים להם נתונים דינמיים, כי הם משתנים במהלך הסמסטר. אז אנחנו יכולים להגיע לתוצאות מאוד טובות של engagement בתוך הקורס, הצלחה בקורס. יש אנשים שהם חריגים, אז נגיד המחוננים שלנו, אנחנו יודעים שהם רצים מאוד מהר, וחלקם מצליחים להתקדם בלי ממש לעשות את כל המשימות, אבל הם מראים התקדמות, כלומר הם מגישים את המטלות הרבה לפני הזמן, ומסיימים בפועל את הקורס ואת הלמידה בקורס תוך חצי מהזמן של הקורס. אלה המחוננים. יש כאלה ש... לא מגישים ונכשלים, יש כאלה שקונים עבודות, כלומר יש לנו את האינדיקטורים שמראים את סוגי הדפוסים השונים. ניבוי הוא אזור מסוכן, יש בזה משהו שכבר יכול להפיל אנשים, לתת להם, וגם את המרצים, לעשות biases מאוד קשים, והסכנה של לעשות bias הוא בלתי נסבל, ולכן אנחנו סופר זהירים בנושא הזה, אנחנו עוד לא הולכים לשם. אבל הנה כמה דוגמאות. הרעיון המקונן זה שאנשים שעושים הרבה פעילות, סתם תסתכלו פה על הרביע הזה, יהיה להם גם ציונים. בדרך כלל אנחנו נזהה פה את הסטודנטים שגם יש להם הרבה פעילות וגם יש להם את הציונים הגבוהים. כדי שכזה דבר יקרה בכלל, אנחנו צריכים תשתית של סביבת למידה שיש בה הרבה חומרים דיגיטליים. ככל שהאונליינס של סביבת הלמידה שלכם היא יותר גבוהה ויש בה יותר נתונים ויותר חומרי לימוד דיגיטליים, ככה יש לה בכלל משקל ניבוי יותר גבוה או משקל של הצגה יותר גבוה של שיקוף של נתוני אמת. כי סטודנט שלומד לחלוטין אופליין מה-LMS ועושה את כל הדברים מחוץ ל-LMS, אין לנו מידע, אבל אנחנו תמיד צריכים לקחת את זה בחשבון. אצלנו באוניברסיטה הרבה סטודנטים לומדים מספרי הלימוד הפיזיים, הם מקבלים ספרים מודפסים, יש עוד אנשים שלומדים את זה, הרבה סטודנטים, אי אפשר להתעלם מזה, אין לנו שום רקורד ללמידה הזאת. אז אנחנו תמיד צריכים לזכור שיש אוכלוסייה שהיא לא נמצאת בסקופ בכלל שלנו, היא לא נכנסה מתחת לפנס שעליו אנחנו יודעים להסתכל. האם זה למידה אינטראקטיבית או פסיבית כזאת? לקרוא מאמרים או... לא, אז... או תרגולים? לקרוא מאמר עוד לא אומר לך אם הסטודנט הבין או לא. אז צפייה. לא, אז לספור צפייה זה משהו שאומר משהו, אבל הוא לא אומר הרבה. אם מישהו עשה נקסט, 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 ואז תגיד, אוקיי, אז בוא נספור כמה זמן הוא היה בכל צעד, ואז מישהו הלך לשתות קפה, הוא למד המון זמן את אותו עמוד. אז אנחנו צריכים אינדיקטורים יותר חזקים שיספרו לנו האם הסטודנט באמת למד. ולכן אנחנו משתדלים שעל כל בית של תוכן, אצלנו לפחות, ובן ירד, זה עוד מעט, יש איזשהו אססמנט. אנחנו קוראים לזה שאלות הכרה, לדעת שהסטודנט היה בהכרה באותו זמן שהוא עשה את התרגיל הזה. כלומר, זה לא השאלות עם הכוכבית, אבל מי שהיה בשנייה וקרה והיה איתנו, הוא ידע לענות יחסית מהר. פה דוגמה, אז הניבוי הזה מראה את האנגייג'מנט, ופה אתם רואים שלמרות שכולם לא עשו הרבה אנגייג'מנט, המצב של החבר הזה הוא הרבה יותר חמור. אז יש לנו פה מדד שגם הולך על
כיוון של צבע ועל אינגייג'מנט בקורס. ניבוי נוסף שכן, זה האוניברסיטת דברי, והאוניברסיטה נוספת שמציגה את הדשבורדים שלה זאת האוניברסיטה הפתוחה באנגליה, חוץ מאלה ששוב היא מצליחה לנבא על סמך בוודאות גדלה והולכת ככל שהסמסטר מתקדם, סטודנטים שמגישים מטלות או לא מגישים מטלות, שיש להם נוכחות או אין להם נוכחות, והם מגיעים לוודאות מאוד גבוהה אחרי חצי קורס לדעת, אז אלה סטודנטים שכדאי למקד בהם את הקשב. אחד העקרונות החשובים לנו לפחות, ועוד מעט בני ומיכל יראו את זה, זה להפנות קשב לסטודנטים שאתה גם יודע מה קרה איתם. אם יש לך רק ניבוי שאוי אוי אוי הוא הולך להיכשל, אבל אתה לא יודע למה, אם זה לא explainable, אין לך מה להרים את הטלפון, אתה לא יודע מה להגיד לו. אתה הולך להיכשל, למה? כי האלגוריתם שלי מראה את זה. כלומר, זה לא תירוץ מספיק טוב להרים את הטלפון, אתה צריך לדעת למה, למה זה קורה. דוגמה אחרונה, אנחנו רואים היום את התחום של צ'טבוטים מאוד מתפתח, ותקשורת בין סטודנטים לצ'טבוטים, זה דבר שתופס בטח בעולם של שירות, מתן שירות, והאם אנחנו נותני שירות באוניברסיטה כמוסד אקדמי, אני לא יודע, האם אנחנו מצפים לקשר בין אישי עם בני אדם, או עם בוטים, ומה אפשר להחליף ומה לא, אלה שאלות שמעסיקות הרבה מאוד אוניברסיטאות, אז זה המודל שבעיקרון מנחה את התחום הזה של אדם מכונה. שאלות, אנחנו עושים מיפוי של השאלות המקוריות, יש איזשהו אלגוריתם שיודע לנתח אותם. אם זה בקשה למידע נוסף זה בדרך כלל קל, אבל דברים שהם יותר מסובכים אנחנו נדרש להפנות אותם להמשך טיפול לפעמים של בני אדם. אז אלה מודלים, והנה דוגמה למקומות שבהם ניתן או יותר מתאים להשתמש בתחומים של צ'טבוט. המאמרים נמצאים פה למטה, אז מי שרוצה בסוף יכול להסתכל. אז בעיקר זה לתחום של support, לתחום של תמיכה, אבל בעיקר בדברים טכניים, שאתה מחפש מידע, אתה לא יודע מה נכון, מה הנוהל, מה... ואז מביאים אותך ישר לעמוד. פה אין יתרון, אתה רוצה את התשובה מיידית, וזו תשובה טכנית שקל מאוד להשיג אותה בפורמט של צ'טבוט. אז לקראת סיכום, איך אנחנו בכל זאת נערכים ומה כדאי לאמץ ומה לא? אז מכל הטיול הזה, אחד הדברים שאני מאוד אהבתי זה מודל שנקרא Spark. זה מודל שאומר שאנחנו נמצאים כל הזמן במתח מסוים בין התפעול השוטף של מערכות קיימות באוניברסיטה לבין innovation וניסיונות הטמעה של טכנולוגיות חדשות. ואנחנו עושים הרבה פעמים תהליכים של small scale research ומטמיעים. זה תהליכים מאוד מאוד זהירים ואנחנו מאוד מאמינים בזה, של פיילוטים קטנים, גם כשאנחנו משיקים עוד תחום פעילות, אנחנו עושים את זה בפיילוט על מספר קורסים, ורק אז, לפי המשובים של הסטודנטים וסגל ההוראה, אנחנו מפיצים את זה הלאה. העיקרון שאותנו מנחה זה Human Centered Framework, שאומר שיש גם מקום לנציגי המוסד, הנציגים האנשים, אנחנו נמצאים כמו בעולם החינוך, בעולם של Social Work, בעולם של רפואה, אנחנו לא יכולים לייצר מצב של טכנולוגיה או AI מול סטודנטים. הקשר הדיאלי הזה הוא טוב, אבל לא לכל סיטואציה, ובעולם של השכלה גבוהה, הצלע הזאת, אנחנו דואגים לשפר גם אותה בעזרת כלים של AI ולא לייתר אותה. אז אנחנו עוד לא שם, זה לפחות מה שאני למדתי עכשיו, אין לנו הרבה חדשנות מ... 2019, רוב הדברים אני ראיתי כבר אז, שזה מצד אחד מעודד לדעת שאנחנו בסדר, אבל מצד שני זה אומר משהו על התחום הזה שהוא לא רץ, כלומר הוא גם לא תפס. רוב היוזמות הן עדיין מחקריות ב-low scale של חוקרים, ופחות באים מהתחום של ה-practitioners, מהתחום של אנשי הפדגוגיה ואנשי ה-AM, הם עוד לא התמיעו את זה בצורה רחבה בכל הקורסים, מעטים המקרים, ואולי טוב שכך. אז אם ככה אני רוצה לסיים, שלא נרוץ לשם, ו... בני זאץ, אני אקרא את השם של ההרצאה תוך כדי שזה בסדר. עקרונות לייצור מכווני אנליטיקות, דשבורדים, בשילובם בסביבת הלמידה. וכאן אנחנו גם נציג קצת עקרונות, וגם נראה מסכים לאיך זה נראה בפועל אצלנו בעולם.
בטח נתקלתם בפודים כאלה, שאתה מגיע אליהם ואתה לא בדיוק יודע מה לעשות איתם בסופו של דבר. מה, אני משתמש בזה. אתה יודע להשתמש בזה, אבל בצורות שלא התכוונו המתכננים שלי. אז אני בני, ראש תחום חוויית למידה באוניברסיטה הפתוחה. זו הרצאה, אבל אמרתי אולי זה קצת מסובך והכל עניין של הדשבורדים, אז בואו נפשט את זה טיפה, ודשבורד מנצח. אז מאיפה מתחילים? קודם כל אנחנו צריכים לדעת מי קהל היעד שלנו. זאת אומרת, דשבורד אחד לא מתאים לכולם, אז צריכים להבין מי הולך להשתמש בדשבורד, למה אנחנו בכלל ניגשים לפתח דשבורד חדש, ומה אנחנו מצפים אנשים לעשות, אם לא בעצם אין לנו מה לצאת הדרך. אז אצלנו הדשבורדים מיועדים לסגל ההוראה. זה דשבורד שהוא לא רק אינפורמטיבי, אלא בעיקר אופרטיבי. זאת אומרת, הוא מתחיל את הסמסטר, ויש לך משהו שמלווה אותך לאורך הסמסטר כדי לבוא ולעשות כל מיני התערבויות מול פדגוגיות מול הסטודנטים. אז מה המטרה? אנחנו מנסים לתמוך ולעודד למידה של הסטודנטים, הניטור של התקדמות שלהם במהלך הסמסטר, וגם אופציה לשפר את האתר לסמסטרים הבאים. מה אנחנו מצפים מהסגל? להיות אקטיביים, בין אם זה בפנייה ישירה לסטודנטים שעונים על קריטריון מסוים, או אם אנחנו רוצים במהלך הסמסטר ויש איזה משהו שקרה עם שאלה מסוימת לכלל הסטודנטים, אז שאפשר לעשות לפנות אליהם ולהגיד שהייתה איזה בעיה עם שאלה, או לבדוק למה הייתה בעיה נקודתית לכולם. אז איך אנחנו נשיג את המטרה? אנחנו בעצם רוצים להגיע למצב שאנחנו מספרים סיפור. זאת אומרת, אנחנו לא זורקים להם איזשהו דשבורד, אומרים להם תתמודדו, ומנסים לבנות להם איזשהו use cases כאלה שהם יכולים מנקודה אחת לנקודת הסוף, שזה בעצם התערבות מול הסטודנטים, לסגור מעגל. אנחנו נציג להם רק מידע שהוא רלוונטי, לא נציף אותם בהמון המון מידע, ולשמור על איזושהי קביעות ויזואלית, ולא להתחיל לפזר את כל את המון המון נתונים, כי זה מבלבל. זאת אומרת, אנשים מגיעים לדשבורד ומאבדים את עצמם. אז זה הדשבורד שלנו. מי שיוצא אחר כך יכול לראות את זה בלייב, פשוט לקחת את זה, תמונות. אז בצד ימין תראו כל מיני דברים, כל מיני אלמנטים שהם קשורים יותר ל-UX, זאת אומרת, איך לבנות את העניין הזה, תהיה לכם בתור שליפים בצד. אז קודם כל יש את העניין של איזושהי כותרת ראשית, ושאנשים ידעו למתי מעודכן הדשבורד, שהם ידעו לבצע את העבודה והיא תואמת את המציאות, ואופציה לבחור קבוצת לימוד לקורסים שבהם יש יותר מקבוצה אחת. יש איזשהו טולטיפ בכל מקום שמסביר מה קורה כאן, איזושהי כותרת משנה, וכל רובריקה כזאת היא בעצם נותנת איזשהו מידע ממוקד למשהו אחד. עכשיו, החלטנו להשתמש, זאת הבחירה של הגרפים, של הסוג גרף, היא מאוד רלוונטית לחומר שאתה מנסה להעביר. זאת אומרת, במקרה הזה רצינו להראות כמה אנשים נכנסו לתר הקורס, אז זה בעצם ה-100% של הקורס, ואנחנו יכולים כאן לדעת בדיוק איזה סטודנטים לא עדיין נכנסו לתר הקורס, ולפנות אליהם ישירות ולבדוק איתם למה הם לא נכנסו. בסמסטר הנוכחי מה שעשינו זה לקחנו את הדבר הזה שבעצם לא התבססנו על זה שהמרכזים המנחים יפנו לאותם אנשים, ועשינו איזושהי שליחה אוטומטית של הודעה לכל מי שלא נכנס לסמסטר לאתר הקורס בשבועיים, כאילו אחרי שבועיים בתחילת הסמסטר, וקיבלנו פידבקים מטורפים גם במיילים וגם פתאום הייתה עלייה של בגרף של זה 10% בעקבות הפנייה שלנו, זאת הכניסה. זאת אומרת, חלק מהתהליכים שאנחנו רואים שהם קצת מעמיסים על הסגל והם obvious, אז אנחנו בעצם הופכים אותם לאוטומטי. אבל עדיין יש אופציה, זאת אומרת, שאנשים יוכלו לבצע התערבות גם לאנשים שאחרי, לא יודע, חצי סמסטר עדיין לא נכנסו לאתר. יש כאן איזשהו מידע כללי שאומר כמה קבוצות לימוד יש, הסטודנטים חדשים שאפשר לפנות גם אליהם, אולי אין איזשהו מכתב אישי להגיד להם ברוכים הבאים באוניברסיטה, אולי קצת לתת להם דגשים איך לומדים באוניברסיטה הפתוחה. משהו עיקרי שפתחנו אותו
לפני כמה סמסטרים, מנהל של פעילות תמיכה אישית, שהיא מבוססת על קריטריון מסוים. זאת אומרת, לקחנו כאן 3.5 דברים, זאת אומרת, איך הם מגישים מטלות במהלך הסמסטר, איך הם צופים במפגשי הנחיה שלהם, ומי לא פעיל בחודש האחרון. זאת אומרת, כל יום לקח 30 ימים אחורה, ואופציה לראות את ריכוז הפעולות שנעשו מול הסטודנטים במהלך הסמסטר. זה כאן לדוגמה, מנחה ומרכז שנכנס לכאן, רואה את הסטודנטים שלא פעילים בחודש האחרון, כבר מכאן אפשר לסמן את הסטודנטים שלא פעילים ולשלוח להם הודעה אישית שמקבלים גם בתור מסר במערכת במודל וגם במייל עם השם שלו, זאת אומרת, שמנו לב שלא נכנס לזה, כאילו, זה לא איזה משהו שאומר נו נו נו, לא אומר, כאילו, מנסה להבין למה זה קרה והמון אנשים פונים חזרה לסגר וסוגרים את המעגל, זאת אומרת, אומרים את איזושהי בעיה מסוימת או דברים כאלה שאפשר לטפל בו. זאת אומרת, מה שרמי ושרון הסבירו בהתחלה, בעצם פונים ממצב סודד מלמעלה למטה, אבל אנחנו בעצם כאן מפעילים את סגל ההוראה כדי לסגור מעגלים קטנים, כדי שבכלל הם לא יגיעו למצב שהם יהיו אדומים אצל רמי ושרון. שזה כאילו שולח על שם המרצה, המערכת איזה אוטומט. נכון, שם המרצה. זה הריפליי למרצה. וגם אוטומטית כתוב שם השם הסטודנט. כן. שכל הדברים האלה למטה, ארבעת אלה, זה בעצם אתה יכול לרשום את קישור לקורס. בדיוק. אתה יוצר כאן בעצם מסר שמצד אחד מסר רכתית, אבל בפנייה אישית. הסטודנטים ממש מתרגשים מזה שמקבלים מסר אישי מהמנחה או מהמרכז שלהם. זה ממש כסף. ההמלצה אוטומטית. כאן אתה בוחר את הסטודנטים, לוחץ על זה, הם מקבלים. לא עושה את זה. עושה את זה. זה יזמי, שזה עושה בשמו. לא, אנחנו מאוד מקפידים על הפיצול הזה, שמה שאוטומטי, אתה מקבל את זה מסביבת הלמידה. סביבת הלמידה פונה אליך. זה ההודעות האוטומטיות שנשלחות. פה הדגש הוא, בן אדם באמת ישב וכתב, הוא מצפה לתגובה. התגובה היא חלק מהתהליך שנוצר, אנחנו פותחים שיחה מול הסטודנטים והפנייה הזאת מטרתה היא לא one way אלא היא לקבל בחזרה ואנחנו מקבלים המון תגובות חיוביות מהסטודנטים שאומרים תודה רבה, איזה יופי שראית, מקבלים את ההודעה דרך מערכת המסרים ובמייל ואז הם יכולים ממש לחזור ולהגיד הייתה לי בעיה, לא יודע, הייתי במילואים, כל מיני דברים כאלה. אז זו דוגמה אחרת של בעצם הגשת מטלות במהלך הסמסטר, שזה מרכז או מנחה יכול לראות מי הגיש איזה מטלה, אם זה מטלת חובה, זאת אומרת מה המטל של המטלות, וגם לפנות לסטודנטים שמפרגים בחומר, זאת אומרת, לסגור מעגלים לפני שהם מגיעים למצב שהם אדומים בהמשך. הנוחות האלה נמדים אוטומטית כל קורס? כן, זה ברמת קורס. המערכת יודעת כמה מטלות יש להגיש בקורס מסוים ולפי זה... זהו, אז בינתיים אין פה איזה משהו שאומר לא הגיש X מטלות מתוך X, זאת אומרת, זה השלב הבא. כאן אנחנו משקפים את ההגשות שהוא עשה, זאת אומרת, גם למעלה יש אופציה לסנן לפי קבוצה, או זאת אומרת, רק נגיד המנחים רואים את הקבוצות שלהם. אבל המערכת יודעת אוטומטית כמה מטלות יש בכלל בקורס הזה. זאת אומרת, כמה הגישו, עוד לא חיברנו את העניין הזה של האם הוא הגיע לסף של כמה שהוא היה צריך להגיש או לא, זה המשך פיתוח. והמרצה יכול להכין לעצמו איזשהו דוח שהוא רוצה, או שזה הדוחות הם קבועים? זה אלה הדוחות הקבועים, יש לנו כזה דוח שהוא על מטלות, יש על ציון מפגש הנחיה, זאת אומרת, אם הוא היה בלייב או צפה ב-VOD שלו, או גם וגם, ויש עוד אחד כזה שהוא בעצם מראה את כל ה... תכתובות או מסרים שנשלחו לסטודנט, שיוכל לראות אם נגיד הוא פנה לאותו סטודנט 3 פעמים במהלך הסמסטר, שלא יפריע לו פעם רביעית. הוא יכול לראות איך לתכנן את ההתערבות שלו. רק שימו לב שהוא יכול לעשות על זה כל מיני מניפולציות, זאת אומרת, לבחור תן לי רק את אלה שלא הגישו אף מטלה, תן לי את אלה שהגישו, אגב, לא רק לשלילי, גם לחיוב. נכון. כאלה שלמשל הגישו את כל 5 המטלות מתוך זה, ולהגיד איזושהי מילה טובה לגבי ההשתתפות בלמידה. עכשיו, אלה באמת שני דברים אופרטיביים שאנחנו הכנסנו אותם ממש חזק בשני סמסטרים האחרונים. יש פה איזו אופציה לראות פעילות במהלך הסמסטר, וגם לרפלקסיה בסוף קורס, לראות באיזה נקודות היו פיקים של כניסות, אולי לקראת מפגשים, אולי לקראת המבחן,
וככה לא לתכנן את הקורס בצורה קצת שונה לסמסטרים הבאים, וגם לראות אם פתאום יש ירידה של פעילות של סטודנטים, אז לתת להם איזשהו בוסט, להגיד משהו, להחזיר אותם לאתר הקורס. זה נמצא בכל אחד מהקורסים? כן. כל מה שאני מציג עכשיו זה בכל הקורסים. יש אזור מסוים למטה שהוא רק בקורס בפורמט רצפים, שזה פורמט אחר, שהוא יותר מובנה, שזה תכף נגיד. האם אתם בדקתם כמה סגל הוראה משתמש בדשבורדים האלה, האם זה יעיל או יעיל? כן, זאת אומרת, בחלק העליון הזה, בפעילות תמיכה אישית, עשינו גם פיילוטים קרוב לשנה, זה מלווה באיזשהו תהליך של הערכה, אנחנו מפתחים עוד ועוד דשבורדים פנימיים על סמך הפידבק שאנחנו מקבלים, ויש ענות יותר גדולה, לא זוכר כאילו את ה... היה 30%, אבל זה ההתחלה, אנחנו רק עכשיו ישבנו. וגם יש... אבל השימוש כמעט יומי בהתערבות, זאת אומרת, בכניסות למשפטים האישית ושליחת מסרים. ושיווקתם את זה או שזה הכל מספונטני? לא, היה שיווק. זה הצלחה. בעצמה. יש לנו כאילו לפני, בתחילת כל סמסטר יש לנו איזשהו סשן שעושים מול המנחים ומול המרכזים. אונגוינג. זה סמסטר שלישי שאנחנו, מהפיילוט הראשון שהיה. שמתם לב עם ה-30% הזה? אז זה בלי שאלות, רגע, זה שני שאלות, זה כל של השאלות. אם זה מפקולטה מסוימת? זמן פציעות אתה מקבל גם, זה עוד... נדב נתן לי כל... יש אפשרות לסמן לפי קבוצות... פחות חומית, יותר פרסונלי, יש מנחים, יש סגל יותר מורבי. אני לוקח אתמול. יש אופציה לסמן לפי קבוצות או לפי... יחידות לימוד, לראות מתי למדו איזושהי יחידת לימוד, אבל זה משהו שפחות אופרטיבי, יותר אינפורמטיבי כדי לנהל את הסמסטר. עוד איזשהו סקשן די רציני אצלנו, זה כל העניין של הווידאוים. אתה יכול לראות מי היה במפגשים, מי היה במפגש החי, מי צפה בהקלטות, ואפילו ברמת הקלטה, לראות, זאת אומרת, הלבנים זה וכמה אנשים חזרו על אותה הקלטה כמה פעמים, והירוקים זה unique users באותה דקה בהקלטה. אפשר לראות באמצע שיצאו להפסקה, אז אנשים יצאו לקפה, כמה ששיבו רק את זה פתוח. אוקיי, אז זה, כל החלק למעלה זה מה שקיים בכל אתרי הקורסים, החלק הזה הוא יותר קשור למודל הרצפים. כאן אנחנו בעצם מציגים את הסטודנטים שהשלימו את כל היחידה, את הצהובים זה אלה שהתחילו את היחידה ועדיין לא סיימו אותה, האדומים זה אלה שלא נכנסו בכלל לאתר הקורס, וכאן אפשר לראות, זאת אומרת, את ההתפלגות במהלך הסמסטר, אפשר לראות שנגיד ביחידה 3, 4 ו-5, אז אתה יודע, או 6, אין השלמות של כל היחידה, אז יכול להיות אולי שיש בעיה עם איזושהי שאלה מסוימת, או שהמנגנון השלמה שם לא היה תקין, זאת אומרת, יש אופציה לעשות מוניטורינג עצמי ולראות אם יש איזושהי בעיה, גם אנחנו מתריעים כאן על דברים שצריך לשים אליהם לב. למשל, כאן במקרה הזה, אז זאת אומרת, יש אנשים, כאילו, אנשים לא ענו על שאלה מסוימת, או היו יותר מדי ניסיונות מענה על שאלה מסוימת. כאן למטה יש אופציה לראות גם התפלגות לפי קבוצות לימוד באותו קורס. עכשיו, רצינו להציף את המידע הזה שלא יישב רק בדשבורד, אלא גם באתר הבית של הקורסי הרצפים. אז מרכז המנחה רואה את מה שראיתם בפנים כבר כאן, ומכאן הוא יכול להגיע לדשבורד, ליחידה מסוימת שהוא רוצה. למשל, כאן הוא רוצה לראות מה הסטטוס של אותה יחידה ולהבין למה ה-50% מהאנשים משלים את כל היחידה. אז כשהוא לוחץ על זה הוא מגיע אוטומטית ליחידה, למשאבים של היחידה שהם פתוחים. הוא רואה כאן כמה סטודנטים מכל, עשו את כל אחד מהמשאבים ביחידה. הוא רואה כאן שיש איזושהי בעיה עם שאלה מסוימת. והוא יכול להיכנס לשאלה עצמה ולהבין מה בדיוק קרה שם. היה איקס אחוז ללא מענה, או כמה מענה שגוי, או תוך כמה פעמים של המענה הנכון הוא הצליח לענות על השאלה בצורה נכונה, אז נגיד כאן זה אחד. ואם הוא רואה שיש איזה בעיה עם השאלה, הוא יכול להיכנס ולערוך את השאלה וכבר להתקן את זה לפעם הבאה. זאת אומרת, כל פעם הוא סוגר איזשהו מעגל מסוים, כדי ש... זאת אומרת, לא משאיר דברים פתוחים.
מבחנים אונליין של המודל? כן. זהו, אז זה אלה שאלות של מודל שנמצאות בתוך הרצף הלימוד, שהם לא בחנים, הם שאלות, זאת אומרת, אנחנו מכינים מאגר שאלות, מטמיעים אותם בדף שנקרא דף ברצפים, שיש לו סקשונים בפנים, שאחד מהסקשונים יכול להיות שאלה, ואז אנחנו מקבלים נתונים אנליטיים על השאלה עצמה. ואם בן אדם לא משלים נגיד את כל הדף, הוא לא מקבל השלמה על הדבר הזה, אז הוא לא מקבל תווי שישלים את היחידה. אז הוא גם רואה את ההתקדמות של עצמם? מספיק. דקה. מה? הסטודנטים גם רואים את ההשתתפות של עצמם? לא, זה ברמת של מרכז ומנחה. אז גם מכאן אפשר לסמן את היחידה שאנחנו רוצים לפנות לגביה, ואפשר לשלוח הודעה בפורום החדשות, להגיד, למשל, שימו לב, הייתה בעיה עם שאלה, או משהו שהוא הרבה יותר כללי. בעצם, לסיכום, צריך לראות למי מיועד הדשבורד, מה המטרה, אז תראה מצלמת את זה, ואחרי זה אנחנו צריכים לעשות את זה, תראה מה עשית. רק סיבכת אותנו, רק סיבכת אותנו. תודה רבה. זה בעצם, אמר לי, תראו לי לך 10 דקות, מקסימום ברוטו עם שאלות. אבל לקחתם לחמש. לא, הוא אמר לי, לא צריך 10 דקות, עשיתי את זה בראש 7 דקות. הורדתי 20 דקות. אבל זה אחרי שהוא הורד. לא ידעת שאני אהיה פה. הורדתי 20 דקות. אז אם חמיש לא שם? לא, שלא תתפרץ. כמו נדב להתפרץ? כן, כן. תקשיבו, אלא לא ככה לא יהיה לי זמן. סליחה, אני משכחת לך את ההצעה הבאה. אין בעיה, תגיד את שאלה. אם יש שאלות, אתה לא יודע. איזה שאלה, מי רצה לשאול את השאלה? סלמה. אני מחכה לתשובה על הרמצאות. אבל אתה יכול לדבר איתו. הוא מחייב אותנו גם על התשובה. טוב, אני רוצה, אני אנסה את זה ממש בקיצור, אבל הכל נורא יפה, וראינו פה כלים באמת הם מאוד מתוחכמים, אבל השאלה, מי משתמש בהם, או מי צריך להשתמש בהם, והאם באמת משתמשים בהם, ועד כמה, ובאמת השאלה גדולה, בחלק שלנו לפחות, מהצד שלי, יש את האנשי הטכנולוגיה ויש את האנשי הפדגוגיה, אז בצד שלנו זה הטמעה, עד כמה באמת הכלים האלה הם ניתנים לשימוש או בפועל משתמשים. אני חייבת להתחיל ולהגיד שזה באמת משימה קשה. זה, כמו שכבר ניסינו ככה לשדר לאורך כל הדרך, זה דורש פה איזשהו שינוי, גם תפיסתי, גם מבחינת ללמוד את המטריה עצמה, זאת אומרת, יש פה גם צריך לדעת איך לעשות את זה, וזה בכלל להסכים שזה חלק מהתפקיד שלו, תכף אני אעשה ככה להגיד כמה דברים. אז אני לא יודע איך אני יכולה לעשות את זה ב-7 דקות. 5 דקות. 10. אני אנסה, 5. אני ממש ארוץ את זה, אוי, 10. אוקיי, נגמר. הלך מהר. טוב, אז שוב, דיברנו על זה שיש קהלים שונים שיכולים להשתמש באנליטיקות. אני רוצה להתמקד כאן בסגל ההוראה. אצלנו סגל ההוראה זה או מנחים או מרצים, או מרכזי הוראה, זה מין גורם כזה שהוא ייחודי לאופ, שהוא אחראי, מי מרכז, אחראי שמרכז על ההוראה בקורס ספציפי. אז זה סגל ההוראה. בגדול יש שני סוגים של שימושים מרכזיים. קצת זה, האמת שבני גם דיבר על זה, אז אני אגיד את זה יותר בקיצור. צד אחד זה צד של פיתוח של הקורס, זאת אומרת להשתמש במידע כדי לשכלל את משאבי ההוראה שלנו. סוג של רפלקציה, מה כן עבד, מה לא עבד, הנה השאלה, התרגיל הזה, הקוויז הזה שעשיתי, היה מוצלח, לא היה מוצלח, אולי אני צריך לשנות אותו. כמה בכלל נכנסו למשאבים האלה ששמתי בקורסים. אז נושא של פיתוח, מיקוד בחומרי לימוד, משאבי לימוד ופיתוח של הקורס, זה צד אחד, אנחנו לא נדבר, לא אתפקד עליו היום, הוא גם כן מאתגר מאוד, כי שוב, הכלים האלה נהדרים, או שמציגים המון דברים, כמה באמת רוצים להסתכל על זה ולדעת מה באמת קורה. אני לא יודעת אם רואים כאן, אבל כאילו, וזה מאפשר לנו להשיג תבילות ולראות מה קורה באמת, לא מה אנחנו מדמיינים שקורה, אלא מה קורה באמת, אם הסטודנטים באמת משתמשים בחומרים שהכנו להם בהשקעה כל כך גדולה. אז פיתוח הקורס זה נושא שיש הרבה מה להגיד, אבל לא נעשה את זה עכשיו. הצד השני שנתמקד עליו יותר, זה באמת איך זה משמש, איך הנתונים משמשים להוראה השוטפת. בעיקר בקשר, בתקשורת עם הסטודנטים, וראינו את זה אצל, במסכים שבני הראה, כל החלק הזה של ההתערבויות או כן, הפעולות התמיכה בסטודנטים. אז איך אנחנו משתמשים במידע הזה כדי לקרב, אנחנו פה לקרב את ההוראה מרחוק. אנחנו, רמי אמר את זה, אנחנו לא רואים את הסטודנטים שלנו, ברוב המקרים זה הוראה מגוונת, ואז באמת איך אנחנו בכל זאת יודעים, מרגישים את היד עם הדופק, מה קורה איתם. אז אני רוצה לדבר על 4 אתגרים, אני שוב אנסה לעשות את זה ממש בקיצור. האתגר הראשון, הזכרתי את זה גם קודם, יותר תפיסתי, או האם עד כמה הסגל באמת תופס
את השימוש בנתונים כחלק מהתפקיד שלו? האם זה, כי יש בזה משהו שיש באוריינטציה שהיא יותר של תמיכה ופחות של הוראה של תכנים או כן, העברה של חומר. אצלנו, ואני מניחה שגם אצלכם, הרבה פעמים הסגל בא בתפיסה קצת יותר מיושנת של הם בעלי הידע והתפקיד שלהם זה להעביר את הידע, לשפוך את הידע למיכל הזה שקוראים לו הסטודנטים. ואנחנו מנסים לשנות את התפיסות האלה ולהגיד לא, התפקיד שלך הוא ממקום אחר, ממקום יותר של תומך בתהליך שמלווה את התהליך, זה מקום יותר של תמיכה וזה דורש שינוי בנקודת המבט של הסגל. דבר שני שעולה כאן כל הזמן זאת שאלת האחריות. מצד אחד אנחנו אומרים בואו נתמוך בסגל, בסטודנטים, בואו נכוון אותם בלמידה, בואו ניתן להם התראות, שימו להם, לא נכנסתם, שימו להם, לא עשיתם. ואז השאלה, האם אנחנו צריכים, האם זה התפקיד שלנו? או שאולי אנחנו כאן יוצרים איזושהי תלות של הסטודנטים לסגל ההוראה. ואז אולי בכלל זה אנחנו צריכים להשאיר להם לעשות את זה בעצמם. אז אני אגיד רק ממש בקיצור, שמצד אחד כן, אנחנו יותר ויותר כשהתעסקנו באנליטיקות, הגענו לתובנות שצריך יותר ויותר לייצר כלים וממשקים ומסכים ודשבורדים לסטודנטים. זאת אומרת, לעבוד יותר, וזה איזשהו שיפטים שאנחנו עשינו בהתייחסות שלנו לעניין, להתחיל לייצר יותר כלים, דשבורדים לסטודנטים. זה גם כן משהו שנמצא כזה בהתבשלות, אבל זה נושא אחד שצריך לקדם. אבל מהצד השני, כן, עדיין יש הרבה מאוד דברים שאנחנו בסגל הוראה צריכים לעשות, ובמגרש שלנו. אז כשמדברים על האחריות של המנחה, שוב, אני חושב שאני יכולה לדבר על שעון ואני אעשה אותו ממש בשנייה, אז קודם כל האחריות שלנו היא לראות את הסטודנטים שלנו, שלא מובן המילה, של לראות מה קורה איתם, איפה הם נמצאים בתהליך הזה. שוב, זה לא משהו שאנחנו חד כיוונים, מעבירים את הדברים ולא מעניין אותנו מה קורה בצד השני. אנחנו צריכים לראות מה קורה בצד השני. ולכן יש הרבה עוד אחריות בצד של המנחה למקד, לתקשר את המידע, לשדר את האמונה שלנו בסטודנט, לאתגר אותו כשצריך, לכוון אותו, זה לא בכלל מפי הסדר, להאיר את המקומות שצריך לשים לב אליהם. ואת כל הדברים האלה אפשר לעשות באמצעות אותם התערבויות שמתבססות על האנליטיקות הלמידה. אנחנו זרקנו את זה קודם, הם מקבלים תגובות מצוינות מהסטודנטים. בשלב הזה זה יותר ברמה של פגיעה אפילו. מה, רואים אותי, מה, ראית שלא נכנסתי, ראית שאני לא עושה, ראית שאני בפיגור, ראית שיש לי בעיה ויש לי קושי, איזה יופי. אנחנו מקבלים המון המון תחושה של, כן, של אמפתיה, של ראו אותי מאחוריה, כן, רואים את הבן אדם, רואים את הנתונים האישיים שלי, מסייע לי, ממקד אותי, כל הדברים הזה תגובות של סטודנטים שמחזקות. אגב, הסגל תמיד מתפלא מהתגובות האלה. יכול להיות שבאיזשהו שלב זה יתבסס כי כבר התרגלו לזה. אבל לפחות בשנה וחצי הראשונות שאנחנו בתוך הסיפור הזה, זה מייצר המון המון תגובות מאוד חיוביות של הסטודנטים. וזה מה שמחזק את הסגל, אפרופו העניין של הטמעה לסגל, מחזק את הסגל על שם להשתמש בזה. אז זה האתגר הראשון של התפקיד, קצת התפקיד, אחריות, שאלות מאוד גדולות. האתגר השני זה אתגר יותר ארגוני, שבאמת להגיד, אוקיי, מה סוג ההתערבויות שאנחנו רוצים לעשות? כמו שאנחנו חושבים על איזה דשבורדים ואיזה מידע לאסוף וכל הדברים האלה, אז גם צריך עכשיו להגדיר מדיניות ברורה של איך להשתמש בדברים האלה. מתי אנחנו צריכים להתערב? בנושא של הטיימינג הוא נורא חשוב. מתי לשלוח את ההודעות האלה? אולי בנקודות זמן שהן יותר קריטיות לסטודנט? כמה פעמים? מה המינון? כמה הודעות כאלה אפשר לשלוח? שלחת פעם אחת לא קורה עם זה הרבה, האם צריך לשלוח עוד פעם? זה מינונים. וסביב איזה נושאים לשלוח? איפה לעשות? על מה, זה שהוא צפה או לא צפה במפגש הנחיה, אם זה משהו, או השתתף או לא השתתף, האם סביב זה לשלוח או לא לשלוח, אז סביב מה לשלוח, איזה נושאים חשובים, וגם איך להתערב. ברמה ברמה של הניסוח, איך כותבים אותה הודעה הזאת שבני הראה לכם קודם, צריך לעזור לסגל לדעת לנסח את ההודעה הזאת, שיהיה באמת אפקטיבי במהלך. אז אנחנו בניסיון שלנו גיבשנו ארבעה תחומים, קריטריונים, נושאים, שסביבם אנחנו רוצים לעשות את ההתערבויות. נעבור עליהם ממש בקיצור, וראיתם את זה בדשבורדים שבן ירה. אחד הכניסות לאתר, זה נתון הכי מלוכלך, אבל מאוד כללי, ומצד שני הוא באמת הנתון הכי מתכלל. כי הוא, אצלנו גם כל ההקלטות, המפגשי הנחיה, הכל נמצא בתוך האתר. אז גם כדי להיכנס, להשתתף במפגש הנחיה מקוון, אתה חייב להיכנס לאתר. אז מי שלא נכנס לאתר, פשוט מבחינתנו לא נמצא בתהליך למידה, הוא לגמרי מחוץ לסיפור. אז מצד אחד זה מלוכלך, מצד שני זה כן אינדיקציה דותקי קשר. הנושא של השתתפות במפגשים, אפשר לראות שוב, הלמידה הסיכרונית, כמה משתתפים בלייב, כמה צופים בהקלטות, כמה עשו גם וגם, כמה לא עשו לא ולא, כל הווריאציות האפשריות. המפגשים, הדבר השלישי זה באמת ההתקדמות בתוכן, זה המסכים שבני הראה לכם קודם,
כמה באמת השתמשו במשאבי ההוראה שנמצאים באתר שלנו. והדבר הרביעי, הגשת המטלות, רכיבי הערכה, כמה הגישו ולא הגישו, גם את זה ראיתם. מה לדעתכם הכי חשוב לסטודנטים? לקבל הודעות והתערבות? סביב איזה נושא? המטלות. אחד משמעית מבחינת הסטודנטים, בדקנו את זה, אנחנו עושים כל הזמן סקרים, והכי חשוב היה להם לקבל באמת, שיעירו אותם, כי יש איזושהי סטייה מהמטרות שלנו. מה שאנחנו עושים, אנחנו בונים עם כל קורס איזשהו ציר לאורך תוכנית התערבות לאורך הזמן, ואנחנו אומרים, אוקיי, מתחילת הסמסטר ועד הסוף, באיזה נקודות זמן אנחנו רוצים לעשות את ההתערבות וסביב איזה נושאים. את הדברים האלה אנחנו מנסים לייצר איזשהו תוכניות גנריות כאלה כדי להטמיע את זה בצורה קלה יותר ומחווה יותר. חשוב להדגיש שהמיקוד הזה במדדים הספציפיים האלה גם עוזרים לנו גם מצד אחד להוריד את העומס מהסגל, לא צריך כל הזמן לעשות את זה בכל רגע, אבל גם למקד את זה מול הסטודנטים, כן, באותם דברים שחשוב לעשות לפעול סביבה. ברור שיש הבדל, זה גם לעניין האחריות של הסטודנטים ושל הסגל, יש הבדל בין קורסים בתחילת הדרך לקורסים של קורסים מתקדמים, ברור שנרצה לתת תמיכה יותר משמעותית בתחילת הדרך, קורסים מתקדמים אולי פחות, זה מה שנקרא מובן מאליו. משהו שעולה כאן בקציר מאוד מרכזי שלא נספיק, אבל הוא ממש נקודה, אם צריכה כאילו להגיד אחת הנקודות הכי חשובות בעיניי פה, שזה גם עולה מהדברים שהציגו קודם, ההחלטה הזאת של מה אנחנו רוצים לעשות באופן אוטומטי, איזה התראות והודעות מערכת אנחנו רוצים לעשות באופן אוטומטי, ומה אנחנו רוצים להשאיר לסגל. מצד אחד, שוב, יש תמיד את השאלה הזאת של העומס על הסגל וכמה אנחנו, או התלות שלנו בסגל, האם כן הוא טרח לעשות את זה או לא טרח לשלוח את ההודעה. ברור שאם אני שולחת את זה באיזושהי הודעה אוטומטית מהמערכת, אני יודעת שזה נשלח. כאן אני תלויה בסגל, ברצון הטוב שלו לעשות את המהלך, וגם יש, שוב, עניין של איך הוא ניסח וכל הדברים האלה, יש פה יותר שונות, יכול לייצר יותר שונות ויותר ככה בעיות. אז השאלה, מה בכל זאת שווה להשאיר לפנייה האישית, שאין ספק שהיא הרבה יותר אפקטיבית מבחינת התגובה של הסטודנטים, מה בכל זאת להשאיר לפנייה אישית של סגל ומה לנהל באופן אוטומטי, זאת שאלה שאנחנו עוסקים בה הרבה מאוד. האתגר השלישי, כל הצד של ההדרכה לביצוע של התערבות אפקטיבית, אז שוב, לא, אין לנו זמן, אני אנסה ככה ממש בקיצור. 5 עקרונות שאנחנו עובדים עליהן בהכשרות שאנחנו עושים בסגל הוראה, לאיך לעשות התערבות אפקטיבית. אחד, נושא של הקשר האישי, הפנייה צריכה להיות כמה שיותר אמפתית בתוך ראייה של האדם שבצד השני. לא סתם הכנסנו את האפשרויות האלה להכניס, אמנם אתם מייצר מסר אחיד כדי שוב לחסוך עבודה, אבל מצד שני אנחנו מאפשרים לך כן לעשות את הפנייה באופן אישי, שתהיה הרגשה שרואים אתכם למרות המרחק. נושא של הפיגורים, הכוונה לקראת הלמידה, להגיד אוקיי, מה השלב הבא, מה אתה צריך לעשות, לעזור להם בניהול תהליך הלמידה, ובעיקר להניע אותם לפעולה. אוקיי, זה היה עוד בשקף הקודם. לא סתם לתת אינפורמציה על הוראה שלא נכנסת. לא, מה אני מציעה לך לעשות? אני רואה שלא הגשת את שני הממנים האחרונים, צריך להגיש את הלפחות 3. הנה קישור לאיך כדאי לעשות את זה. זאת אומרת, ההדעה לאיזושהי פעולה קונקרטית ולא רק סתם פליבה. תמרורי עזרה, שים לב, פה יש משהו שאם לא תשלים אותו לא תוכל לסיים את הקורס, או הנה יש פה משהו שנורא חשוב לבחינה, אם לא תלמד אותו יהיה לך חסר. נושא של מינון ותזמון, מתי לשלוח את ההודעות, מה שנקרא שזה יהיה ממש ברקע שהסטודנט צריך לקבל את זה ולמי שצריך לקבל את זה. כי אין טעם, זה משנה מהודעות פורום, הודעות כלליות כאלה שנשלחות לכולם ומציפות את המייל של הסטודנטים. פה אנחנו רוצים להתמקד במי שבאמת צריך לקבל את ההודעה בנושא המסוים הזה ובזמן המסוים הזה. ואוטונומיה, אנחנו מאוד עובדים על הנושא של בניסוח של הדברים, לשמור על, עדיין אנחנו לא אומרים לך מה לעשות. מכירים בזה שיש יותר מדרך אחת ללמידה, זה בסדר, לא כולם צריכים לפעול, ללכת בדיוק בשביל שהכתבנו, אבל אנחנו רוצים להציג לך את האפשרות, תבחר את הדרך שלך. אז יש פה גם איזושהי דוגמה, שוב, אני אשלח לך את המצגת, אתה יכול לראות את זה, אבל דוגמה של איזשהו ניסוח, שבעצם הודעה כזאת יכולה להיות כהודעה גנרית, עם הנעה לפעולה, ניסוח אישי, וכל מיני. ויש לנו איזה מין צ'קליסט הזה של רשימת כללי זהב, איך לעשות התערבויות, איך לנסח. אני לא אכנס לזה עכשיו כי אין לנו זמן, אבל שוב, זה יכול לשרת. עבדנו קשה לגבש את הרשימה הזו, זה יכול לשרת גם אחרת. אנחנו שולחים הרבה מאוד הצעות לסגל, איך לעשות ומתי לעשות, ושוב, גם לסגל צריך לעשות התערבות בזמן, just in time, ובאי שהם צריכים את זה. אז למשל פה לקראת בחינות, אז מה אפשר להשתמש באנליטיקות לקראת בחינות, אז זה יכול לשרת. זהו, באתגר האחרון הרביעי, שממש לא מדבר עליו, אבל אתיקה, כל נושא של באמת מול הסטודנטים, גם מול סגל, יש פה גם נתונים שנסברים על הסגל, אז איך בכל זאת שומרים על אתיקה בתוך כל הסיפור הזה.
כללים ברורים, הגדרות ברורות, והנושא של באמת לתת אפשרות לסטודנטים להגדיר מה הם רוצים לקבל, איזה סוג של התערבויות הם רוצים לקבל ואיזה לא. שקיפות, כי אנחנו מסיימים. השקיפות של המידה, שידעו מה נאסף עליהם ומה אנחנו עושים. בסך הכל שבדקנו את זה מול הסטודנטים והסקרים שאנחנו עושים, לא הנושא של התחושה הזאת של חדירה לפרטיות, אנחנו לא שומעים את זה, היה אחד מתוך 100 שהעיר איזושהי הערה שככה בכיוון. בסך הכל הסטודנטים מכירים בתועלת ולא מרגישים שיש פה משהו שפוגע בהם. אז אם אני מסכם את אישי, יש לנו קצת את העניין של תפיסת התפקיד של המנחה או של המרצה, הנושא של המדיניות הארגונית לגבי ההתערבות, הנושא של ההדרכה לאיך לעשות את זה בצורה אפקטיבית, ממש את ההתערבויות עצמן, והכל כמובן תוך שמירה של אתיקה מול כל הגורמים שמעורבים. זהו, אנחנו נשלח לכם את כל המצגות, תודה רבה לכם. שמוזמנים לפנות אלינו גם מחוץ לכנס.